יום שני, בשילוב של יום שישי שעבר, נותן לנו את הרצף יומיים הכי גרוע ב-SNP מאז מרץ 2023. אין חברים וחברות תמירים עם פיגונצ'י טריידרס כאן, שוק ההוא ניתוח טכני, לייק, סאבסקרייב ובואו נצלול אל לגרפים. חדשות או לא חדשות, אנחנו היינו מוכנים לפולבק הזה, החל מ... תחילת אפריל אנחנו מדברים שפולבק יגיע והנה הפולבק יגיע חדשות או לא אנחנו תמיד רואים הגרף מראה לנו הכל מבעוד מועד והיום בשילוב עם יום שישי שעבר אנחנו עם הרצף של יומיים הכי גרועים ב-SNP מאז מרץ 2023 עכשיו ה-503, זו התמיכה, להסתכל שמאלה, האזור הזה היה תמיכה שבירה מתחת, והגאפ הזה שאנחנו מדברים עליו כבר שבועיים או שלושה, 497, סוף סוף ייסגר, ככה זה נראה, בגרף 65 דקות, פתחנו דווקא טוב עם גאפ למעלה, אבל אז, ככל שהיום מתקדם, שברנו מתחת לאזור הצהוב, וברגע ששברנו מתחת לאזור הצהוב... שום דבר כבר לא החזיק את הספיי, סגרנו כמעט בנמוך היומי, ב-503, שבירה מתחת, והגפ הזה ב-497 ייסגר. ואם אתם עדיין לא חברים בפיבונאצ'י טריידרס דיסקורד, אתם מפספסים כמעט כל יום לפחות 2-3 טריידים, שבהחלט יכולים לעשות לנו את השינוי החודשי, השבועי. זה הפרימיום דיי טרייד, ערוץ של הדיי טרייד. שימו לב, לקחנו אתמול שורט על ה עוד מלפני פתיחת המסחר, וכמו שאתם רואים, חברים עושים כסף, ממברס, מייקינג, מני, זה כל היופי בפיגונצ'טרדס. שימו לב, אין פה יותר מדי מלל, אבל כשמגיע מלל, יש לנו הרבה מאוד הזדמנויות כל יום שעובר. לא כל טרייד אנחנו מצליחים, אבל... יש לנו 80-85% הצלחה במהלך שבוע מסחר, אז תבדקו את הלינק למטה, תצטרפו אלינו, שלא תפספסו, וברגע שתצטרפו, אתם תתחילו לראות הצלחות, אתם תתחילו לראות כסף כמעט במיידי. QQQ שובר מתחת לקו המגמה הזה, קו המגמה הזה, אנחנו שירטטנו אותו לפני מספר ימים, והנה הוא נשבר, אנחנו בבריש. ב-65, בארבע שעות, ביומי, רק בשבועי, אנחנו עדיין בב... בבוליש, כי נר אחד יומי לא משנה את הסנטימנט השבועי. אנחנו עדיין ב בהייר Highs, עדיין ב בהייר Lows, אבל שבירה מתחת לנמוך של אתמול, אנחנו נראה את 425, הגאפ הזה נסגר, ואז גם ה-weekly יהפוך לבריש. דאו ג'ונס עם עוד יום אדום. 0.67% למטה, הגיע לבדוק את ה-377, שימו לב, ה-377 היה אזור התנגדות חזק מאוד במהלך דצמבר-ינואר האחרונים, שבירה מתחת, ואנחנו נלך לבדוק את 370 ו-363 IWM עם עוד יום של 1.5% למטה, ואם אתם עוקבים אחרי פיבורי נצ'י זה אחריי בדיסקורד, ואם אתם עוקבים אחריי ביוטיוב ובמיוחד אם אתם חברים בדיסקורד של פיבונאצ'י טריידרס, אתם מכירים את הברוטינג פורמיישן הזאת, אתם מכירים את הקו הכחול הזה, ואנחנו מדברים עליו כבר מספר ימים, שאנחנו בדרך אליו, והנה הגענו, מהר מאוד הגענו אליו, עכשיו הוא, הקו הכחול הזה, תמיכה, יחד עם המאה ה-95. הכל זה קווי מגמה, יחד עם פיבונאצ'י. וכמובן שבעזרת ה-FTI, הכלי המדהים הזה שפיתחתי אחרי שבע שנות ניסיון, כל הידע שלי שצברתי, כל מה שקשור לתנועת מחיר, קווי מגמה, פיבונאצ'י, וכמובן סל, ביי סיגנלס, להסתכל על מולטי טיים פריים, הכל בלחיצת כפתור אחת, המשך ירידות, ואנחנו נראה מהר מאוד עוד 190 וגם את 184 ללמטה, ביטקוין נכון ל... שעת הקלטת סרטון זה, אנחנו בדוג'י, אבל שימו לב לשלושת לשלוש, ימי המסחר האחרונים, אם ננקה רגע את הגרף, אנחנו מכירים את הקו מגמה הלבן הזה, שנשבר ביום שבת, ומאז אנחנו בדרכנו, מתחת ל-61,560, אנחנו נראה את אותה תנועת מחיר שראינו פה, אנחנו נראה... לכיוון למטה, לכיוון האזור הצהוב הזה, אנחנו מדברים על הטריפל-טופ סנאריו הזה כבר מספר ימים, אם לא מספר שבועות, וזה נראה שהשברים של ביטקוין התעייפו, ונכון לזמן הקלטת סרטון זה, הביטקוין, נראה שהוא סיים את הבול רן נכון לכרגע, כל עוד אנחנו מתחת לקו המגמה הזה. מתחת ל 68900 אנחנו סיימנו את הבול רן בסיבוב הזה. שימו לב לאיתריום, לא צריך יותר מדי רעש, לא צריך אינדיקטורים, רק לסמן קווי מגמה. ומה אנחנו רואים? אנחנו רואים פה שיאים יורדים, שפלים יורדים. עכשיו אפשר לקחת פיבונאצ'י. סווינג לואו, סווינג היי, שימו לב שאנחנו מתחת ל-618, 3022 צריך לשמור על עצמו אחרת, אנחנו נחזור ל-2854, ואז נמשיך לגלוש מטה על הקו הצהוב הזה, לכיוון 2650, 2418, ונכון לכרגע, גם באיטריום ובכלל בכל מה שקשור לקריפטולנד, הבולרן הזה שהיה לנו במהלך פברואר, מרץ, נכון לכרגע הוא נגמר. אין לו המשכיות, כל מה שצריך לעשות זה לעקוב אחרי תנועת מחיר, פיבונאצ'י, קווי מגמה, וכמובן אתם מוזמנים לשים את ה-FTI על הגרף שלכם, ה-FTI יעזור לכם לקבל החלטות בצורה טובה יותר, מושכלת יותר, שימו לב ל-SOXX, שבר אזור תמיכה רב-שבועי, אפילו רב-חודשי. האזור תמיכה הזה מחזיק את ה soxx החל מנובמבר 2023. חמישה חודשים של תמיכה נשברו, אנחנו בבריש כמעט בכל מסגרות הזמן, חוץ מבוויקלי, כי עוד פעם, נר אחד לא משנה סנטימנט, סנטימנט אני מדבר על מגמה, נכון לכרגע נר אחד לא משנה את המגמה הכללית בחודשי, המשך ירידות מתחת ל-212 ואז אנחנו נקבל. בסבירות מאוד מאוד גבוהה שהגאפ הזה ב-204.50 ייסגר, נכון לכרגע יש לנו גם שיאים יורדים, שפלים יורדים, החל מתחילת מרץ ב-SOXX, ולכן אני אומר, להתעלם מחדשות, הגרף מראה לנו הכל מבעוד מועד, להתעלם מכל מה שאנחנו רוצים שיקרה, מכל מה שאנחנו חושבים שצריך לקרות. זה לא רלוונטי, הדבר היחיד שרלוונטי זה תנועת מחיר, להקשיב למחיר, ושימו לב, אנחנו כרגע נכנסנו לתוך תעלה יורדת, התעלה הירוקה הזאת, תעלה יורדת, אמנם קצרת טווח, אבל זו תעלה יורדת כבר של חודש, ב-SOXX, ועד שלא יוכח אחרת, אנחנו בתוך התעלה הזאת, בכיוון למטה, מגניפיסנד 7MGS, גם היא שברה את התעלה העולה הזאת, עכשיו, לאן MAGS הולכת? 38.40, 37.90, ומתחת לזה יש לנו את הגפ הזה ב-36.50. לייק, סבסקרייב, ובואו נדבר כרגע על אפל. אפל שביום שישי, ביום חמישי ושישי האחרונים פרצה קו מגמה, שימו לב, עד לאזור התנגדות של פיבונאצ'י, ועכשיו זה נראה... שאפל חוזרת למטה לבדוק את הקו הצהוב הזה כתמיכה שבירה מתחת, אנחנו ניכנס חזרה מתחת לקו הצהוב הזה לבדוק חזרה את 168, מתחת ל-168, 161, ואולי אולי אנחנו גם נסגור את הגאפ הזה ב-146. אמזון עם אחוז וחצי למטה, שימו לב, עדיין במגמת עלייה, נאבקת לשמור על עצמה מעל האזור הצהוב. הקו מגמה האמצעי הזה, אבל אמזון נכון לכרגע, גם היא נמצאת בבריש, ב-65, בארבע שעות, ביומי, רק בשבועי, בבוליש, אבל זה לא אומר שאנחנו צריכים להיכנס ללונג על אמזון, ואם אנחנו כבר בלונג, זה הזמן, וכמובן כל מה שאתם שומעים, רואים, שומעים, שומעות רואים, רואות, כל מה שאני אומר, זה על דעתי בלבד. תעשו את החשבון שלכם בסוף, אבל דעתי בלבד, זה לא ייעוץ פיננסי, זה הזמן, אם אתם באמזון, בלונג, זה הזמן לקחת את הכסף ולחכות לסיבוב הבא. מייקרוסופט, אנחנו אמרנו שאם השברים של מייקרוסופט ירימו ידיים לפרוץ מעל 426-427, אנחנו נראה את מייקרוסופט נשברת מהר מאוד למטה, ושימו לב, מייקרוסופט עם 2% למטה, אבל אם ניקח את כל היום הזה, מהגבוה לנמוך, מייקרוסופט עם יום של 3.2% למטה. 3 זה מספר פיבונאצ'י, אנחנו בתמיכת פיבונאצ'י. סגירה מתחת, שבירה מתחת לנמוך של יום שני, ואנחנו נראה מהר מאוד את הגאפ הזה ב-406 נסגר. NVIDIA עם 2.5% למטה, ואנחנו מדברים ש-NVIDIA... נחלשת מיום ליום, NVIDIA נמצאת בתוך תעלה יורדת, אנחנו מכירים את התעלה היורדת הזאת, כי אנחנו עוקבים אחרי היוטיוב של פיבונצ'י טריידרס, ואנחנו נמצאים בתעלה יורדת מתחת ל-860, הגאפ הזה שאנחנו מכירים אותו, ואנחנו מדברים עליו שהסיכוי, שכל שקו... יום שעובר הסיכוי שהוא ייסגר הולך וגדל, והנה אנחנו מאוד קרובים אליו, את הגאפ הזה ב-823, סגירה מתחתיו. ו-797 יגיע גם יגיע, ונכון לכרגע, אנחנו נמצאים בתוך תעלה יורדת, ב-NVIDIA, עד שיוכח אחרת. טסלה עם 5.6% למטה, סוגרת בנמוך היומי, ולכן, אם אתם שואלים או שואלות, האם זה זמן היפוך לטסלה, כמו כל יום שאני מקבל את השאלה הזאת, לא חברים. זה לא היפוך. שימו לב, אנחנו נמצאים במגמה יורדת חזקה מאוד. הקו הכחול הזה שסימנו אותו לפני מספר שבועות עדיין מחזיק כהתנגדות חזקה מאוד על טסלה. שימו לב, כל פעם שטסלה, גם הגבוה היומי, כל פעם שטסלה מנסה, הקו הכחול הזה נותן לה ברקס והיא חוזרת חזרה. היום, אתמול בעצם, שאנחנו כבר רואים את הסרטון הזה, זה אתמול. חזרה חזרה לאזור 160, סגרה בנמוך, טסלה מהגבוה היומי לנמוך היומי, 5.5 למטה, שבירה מתחת, והגפ הזה ב-146, שאנחנו מדברים עליו הרבה מאוד זמן כבר, ייסגר, השאלה האם הוא ייסגר לפני או אחרי הדוחות, מה אתם חושבים? האם הגפ ב-146 בטסלה ייסגר לפני? או אחרי הדוחות, זה כבר לא שאלה של מתי, זה, ש... זה לא שאלה של אם, וזה לא שאלה של איזה גפ ייסגר ראשון, המאה ה-86 או המאה ה-45, נכון? כרגע, לפי דעתי, הגפ ב-145, זה שאלה של מתי הוא ייסגר, לפני או אחרי הדוחות. תרשמו לי בתגובות למטה מה אתם חושבים. הלאה, גוגל, אם אחוז נקודה שמונה למטה, שוברת את הקו מגמה אמצעי, כרגע בדרכה, לבדוק. את קו המגמה התחתון של התעלה העולה, כל מה שצריך לעשות עכשיו, זה פיבונאצ'י, כל האזור הזה, קו המגמה התחתון יחד עם האזור הצהוב, זה האזור תמיכה הבא, הכל חברים וחברות, הכל זה פיבונאצ'י. ואם אתם עדיין מתלבטים, האם פיבונאצ'י זה התוכנית שמתאימה לכם? האם פיבונאצ'י המנטורשי פרוגרם או הקורס המוקלט מראש? שנותן לכם תמיכה, ליווי לכל החיים, וכמובן כל ערוצי הדיסקורד, האם אתם מתלבטים? אתם מוזמנים להיכנס לטסטימוניאלס בפיבונאצי טריידרס, שימו לב, סוחרים, שלקחו הרבה מאוד קורסים עד עכשיו, אחרי שהם לקחו את הקורס של פיבונצ'י טריידרס, עושים כסף. אז כן, פיבונאצי טריידרס. זה המקום שלכם, אם אתם רוצים להתחיל לעשות כסף, לינקים בתיאור למטה, תצטרפו אליי היום, כדי שתוך מספר חודשים, תלוי בכם, יש כאלה שאחרי חודש, יש כאלה כמו שאתם ראיתם, במהלך הקורס כבר מתחילים לעשות כסף. הכל תלוי בכם. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להצטרף אליי, ואני מבטיח לעשות כל שביכולתי להפוך אתכם לסוחרים. שעושים כסף, בין היתרם רוצים לסחור קריפטו, חוזים עתידיים, שורטים, לונגים, סחורות, מניות, דיי טרייד, סווינג טרייד, כל מה שתבחרו, פיבונאצ'י טריידרס, זה המקום שלכם. כמובן, הכל יש גם בעברית. מטה שוברת עם 2.3% למטה, מטה נמצאת בתוך האזור הצהוב, עכשיו בודקת את האזור הצהוב יחד עם ה... קו מגמה תחתון, שבירה מתחת, ואפשר להגיד להתראות למגמה העולה הזאת, ואנחנו נלך לבדוק את 481, ואז הגאפ הזה ב-470, שימו לב איך ה-FTI בקליק אחד נותן לנו כל מה שאנחנו רוצים, מסמן לנו גם גאפים. מייקרוסטרדג'י ממשיכה לשבור למטה עם עוד יום של כמעט 10% למטה. עכשיו, מתחת ל-1327, אנחנו נבדוק את 1170. את 1030, ומתחת לזה יש לנו פה שני גפים, ב-896 וב-811. מייקרו מייקרוסטרדג'י נמצאת בתוך התעלה היורדת הזאת, סימנו אותה לפני מספר ימים, והתעלה היורדת הזאת עדיין לא מאכזבת. SMCI, אותו דבר כמו מייקרו מייקרוסטרדג'י, נמצאת בתוך תעלה היורדת, אנחנו כרגע באזור ה-50%, מתחת לזה נראית 827, ואז הגפ הזה ב-773. גם הוא ייסגר, נטפליקס עם עוד יום אדום מאוד, 2.5 אחוז. השברים של נטפליקס פשוט ויתרו על ה-632, ועכשיו נטפליקס הולכת לדווח ביום חמישי הקרוב, אחרי המסחר, אחרי רכשות המסחר, לאן נטפליקס יכולה ללכת? שימו פיבונאצ'י, קודם כל התמיכה הבאה זה ב-598, מתחת לזה 573, ואז הגפ הזה ב-557. ייסגר, AMD ממשיכה להתרסק, AMD, למה אני אומר להתרסק? כי AMD החל מהגבוה שלה במרץ, נכון לנמוך של אתמול, 30 אחוז. כן, 30 אחוז חברים וחברות, אפשר להגיד שזוהי התרסקות, 30 אחוז בחודש, AMD, שימו לב, שברה מתחת ל-161, ה 161 הזה זה אזור שאנחנו מדברים עליו הרבה מאוד זמן. שברה מתחתיו, עכשיו לאן AMD הולכת? כל עוד היא נמצאת בתוך התעלה הזאת, כל עוד היא נמצאת אפילו מעל הקו מגמה הצהוב הזה, היא ממשיכה לגלוש לאט-לאט, או אפילו כבר לא לאט-לאט, לכיוון הגאפ הזה ב-148 ו-AMD מדווחת בסוף החודש, האם AMD זה גם שאלה של מתי AMD סגור את הגאפ הזה, לא נשאר לה עוד הרבה, 7-8% למטה, זה שאלה של לפני? או אחרי הדוחות. שופיפיי עם 2% למטה, שופיפיי נותנת לנו פה שורט, שדיברנו שברגע ששופיפיי תשבור מתחת ל-72-73 הזה, שופיפיי מועמדת רצינית לשורט, לכיוון ה-62.5, ושופיפיי לא מאכזבת אותנו בשורט הזה. נכון לכרגע, שופיפיי גם שוברת את הקו מגמה הזה, קו מגמה של שפלים יורדים, שוברת אותו מתחת. ונכון לכרגע, שופיפיי, כמו שאתם רואים, נמצאת בבריש בכל מסגרות הזמן. PLTR, גם היא, אנחנו מדברים על PLTR שיש פה, מגמה יורדת כבר הרבה מאוד זמן. מאמצע מרץ, PLTR איבדה כבר 21 אחוז. 21? מספר פיבונאצ'י. איפה היא נמצאת? בתמיכת פיבונאצ'י. בריש בכל מסגרות הזמן. הכל, חברים וחברות, הכל מתנקז לפיבונאצ'י וקווי מגמה. ברגע שאנחנו נבין שהכל, כל מה שקשור למסחר, כל מה שקשור בחיים בכלל, זה הכל פיבונאצ'י. שימו לב, ה-2181 עכשיו, זו התמיכה. מתחת לזה, 2045, 1880. ואז הגפ הזה, ב 1780 גם הוא ייסגר, ושימו לב איך פיבונאצ'י נותן לנו את כל אזורי התמיכה וההתנגדות להמשך הדרך, כולל קווי מגמה, כל עוד PLTR נמצאת בתוך התעלה היורדת הזאת, תתעלמו מחדשות, וזה לא משנה בכלל כמה חוזים PLTR סוגרת, ובאיזה גודל חוזים. PLTR נמצאת בדרכה, נכון לכרגע, למטה. תודה רבה שצפיתם בסרטון. אם נהניתם, לייק, סבסקרייב, לא לשכוח, 829, שעון ניו יורק, 329, אחרי צהריים, שעון ישראל, אנחנו עולים ללייב, מתכוננים יחד לעוד יום של מסחר, היום בעברית. עד אז, שמרו על עצמכם.